אהלן חברים, אני אגיד עכשיו משהו שהוא לא כל כך יהיה נעים, אני חושב לכולם, אבל בסופו של דבר אני ביום יום שלי נפגש עם המון זוכים של מחיר למשתכן. רובם מממשים את הזכייה, אבל יש גם כאלה לפעמים שאנחנו עושים להם בדיקה פיננסית והם כן יכולים לממש את הזכייה, אבל עדיין בגלל כל מיני מחשבות עתיקות הם חוששים. עכשיו חוששים זה מעולה, אני מבין את החשש. החשש יכול לגרום לך לעשות פעולות שיתנו לך ביטחון, וזה גם מה שאנחנו יודעים לעשות. אבל בסופו של יום, אחרי שעושים את כל הפעולות ואת הכל, הם מחליטים לא לממש את הזכייה, בלי באמת סיבה ריאלית, שהכל יושב על הפן הפסיכולוגי. וזה בעצם פספוס כזה גדול, מדובר במאות אלפי שקלים, במקרה הרע, אם לא יותר, ולא לממש דבר כזה, באמת אני לא שלם עם זה, כאילו חבל לי על זה, באמת שחבל לי על זה. אבל מה לעשות, יש גם מקרים כאלה. בסופו של דבר כל אחד הכי חשוב שילך לישון טוב בלילה.